בצד אתה זוכר שיש לך לעשות את השיעור במשנה, לאסור לכל הכיתה, כן? למה דווקא אני? אף אחד בכיתה לא עושה שיעור רגע. בואו ניכנס לכיתה, נדבר על זה בפנים. טוב, בעיקרון, בצד היה אפשר למסור את השיעור במשנה, אבל... למה דווקא אני? אף אחד לא עושה שיעורים בכיתה. שלום בצד, מזכיר סיפור מאוד מאוד מעניין, שקרה לפני 300 שנה. ילדים, מה קורה? ולדימיר, זה אתה תופעת? כן, זה קישור יש לי את לשמוע, זה דבר, יש לי הצעה שלא תוכל לסלם. תקדם. אח שלו החיית הראשי במוסקבה של צה"ל. אתה תלך לשם, אתה תרוויח ים ברובן. פעלתי שם, הסוס שלי מת אתמול. מה אני עושה? זה לא נסיעה בסוס, זה נסיעה ברכבת. רכבת? מה זה? זה מכונה גדולה, סופגת אנשים מאחורה בקרונות, זה כזה אתה תלך לתקנה בקצת, אתה תסתבר. יאללה, להתראות, ולדימיר! שלום, אני רוצה לקנות רכבת למוסקבה. לקנות רכבת זה מיליוני רובלים. רכבת מין מכונה גדולה שעושה טוט. רכבת. תדע קוראת את הראשונה. פה זה הרכבת? כן. לך אחורה. למוסקבה. יש שם מיליוני רובלים. אני לא רוצה רכבת למוסקבה. למוסקבה? טוב, זה עולה 750 רובל. מה? זה כל החסכונות שלי. טוב, אבל למוסקבה זה שלי. וואו, הסתכלתי, אז טוב לזה. רואה את המרפסת שם? עוד 2 דקות אנחנו גלדים עליהם. אין מקום. תבחר, אני ראיתי בו. אין לי מושג איך נוסעים ברכבת. טוב, נראה לי שאני אעשה מה שהם עושים. רכבת, תראה. ככה נוסעים ברכבת? איזה מוזר. כרטיסים בבקשה. וואי. חיבת, נראה לי תפס דג שמן מאוד. דג? ברכבת? לא סתם דג. דג שדבר. היי! גם אני רוצה. היי! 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 גנב! בוא נתפוס. קני גנב? מה? יש לך כרטיס נסיעה? כן. כרטיס נסיעה 750 רובל, מה אתה עושה פה? יש לך כרטיס נסיעה למחלקה ראשונה. תבין, יש לך כרטיס לא כמו כולם, כרטיס מיוחד. מה אתם רוצים? עשיתי מה שכולם עושים. מה שכולם עושים, אתה חושב מה שאני חושב? גנבים! אתה מבין בצלאל? ולדימיר בכלל לא יודעים מה קורה פה. במקום לנצל את הכרטיס המיוחד שיש לו, הוא העדיף לעשות כמו כולם. לפעמים גם אנחנו נותנים אותו ולדימיר. אנחנו מסתכלים על אנשים מסביבנו ולא מבינים שיש לנו כישרון מיוחד שאין להפקה. בהצלחה. כן בצלאל. אבל אני מוכן למסור את השיעור.